Bonjour à tous, on se retrouve comme chaque semaine dans l'émission Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia, l'émission qui vous connecte à la culture israélienne et surtout dans laquelle vous allez apprendre plein de nouveaux mots de vocabulaire en hébreu. Je suis avec David. Shalom Sarah, salut Sarah. Shalom David, Makoré. Besséder. Meoulé. Alors, David va être notre élève, comme chaque semaine. Il va se prêter à tous mes jeux, mes simulations, mes exercices de lecture. Soutenez-le de chez vous parce que... Voilà, je ne sais rien, j'apprends tout. C'est local bishvil David. Alors, David, היום, אנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד מעניין, על נושא מרתק אפילו. On va parler d'un sujet très intéressant, un sujet vraiment époustouflant, fascinant, c'est ça le mot. אנחנו נדבר על נשים ישראליות, on va parler de femmes israéliennes, שנורא נורא נורא השפיעו, qui ont beaucoup influencé על החברה הישראלית, אוקיי? נשים ישראליות שנורא נורא השפיעו על החברה הישראלית, qui ont une grande influence sur la société israélienne. Alors avant que je te donne des exemples et qu'on lise ensemble des choses sur elles en hébreu, אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. Je vais te poser une question. Okay. האם יש אישה ישראלית שאתה מאוד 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 מעריך? Est-ce qu'il y a une femme israélienne pour qui tu as énormément d'estime? Il y en a plein, mais si je dois en choisir une, je dirais Sivan Rav Meir, chez עיתונאית. Ok, elle est journaliste. Ok. ומנחת טלוויזיה וגם רדיו. Ok, elle est présentatrice à la télévision et à la radio. Et Ok. elle, voilà, j'apprécie beaucoup cette femme. מעניין. Pour tout ce qu'elle fait et tout ce qu'elle transmet. וואו, מעניין. אז היום אנחנו נדבר על נשים אחרות, אולי פעם הבאה נדבר גם עליה. Aujourd'hui, on va parler de 4 femmes, pas celles que tu m'as dites, on en parlera peut-être une prochaine fois. ומה שאנחנו הולכים לעשות זה ככה, אוקיי? כל פעם תהיה תמונה, אוקיי? À chaque fois, il va y avoir une photo, תמונה של אישה מפורסמת, une photo de femme connue. אני אשאל אותך מי זאת, אוקיי? Je dois deviner. Exactement. צריך לנחש מי זאת. יש מצב, il y a beaucoup de chance שתדע, אוקיי? מי זאת. אוקיי. כי מדובר בנשים מאוד Ça מאוד met une מפורסמות. pression. Et une fois qu'on a deviné qui est cette femme, il y a texte קצר, אוקיי? עם שאלה. Il va y avoir un petit texte avec une question. Plusieurs options de réponse. הכל בעברית כמובן, tout sera en hébreu. ואתה תצטרך למצוא מה התשובה הנכונה. Tu vas devoir trouver la bonne réponse parmi les 3 réponses proposées. בסדר? Ok, בסדר. On va apprendre des informations que tout le monde ne connaît pas forcément sur ces femmes qui sont hyper connues. Ok, on est parti. תמונה ראשונה, מי זאת? האם אתה מזהה אותה? Est-ce que tu arrives à l'identifier? Golda Meir. Golda Meir, ok? Ça, c'est vraiment une femme israélienne connue. On a commencé par quelque chose de facile. Maintenant, on va voir si tu la connais bien, ok? אתה יכול לקרוא? מה היה הכינוי של גולדה מאיר? יפה. Donc, quel était le surnom, כינוי surnom de Golda Meir? 3 options. אופציה ראשונה, דוד. הסבתא של מדינת ישראל, donc la grand-mère de l'Eretz Israël. מעולה. הגבר הכי טוב בממשלה, le גבר, l'homme, Le meilleur homme du le gouvernement. meilleur homme du gouvernement, Mieux ouais. que tous les autres hommes qu'il y a dans le gouvernement. Et אופציה שלישית, troisième option. כל התשובות נכונות. כל התשובות נכונות. אז תשובה ראשונה, תשובה שנייה או תשובה שלישית. Ah, moi j'aurais dit la 3. La qui 3. rassemble les deux, non? Je sais pas au יפה, pif. זה ממש נכון. Elle avait plusieurs kinouim, elle avait plusieurs surnoms. Le premier, c'était הסבתא של מדינת ישראל. Ça, c'était plus le grand public, la presse qui l'appelait comme ça. Et הגבר הכי טוב בממשלה, qui a dit ça? C'est Monsieur Ben Gurion. Il trouvait que c'était la plus qualifiée et la plus forte. Okay? Donc, Golda Meir, כל הכבוד. עוברים לתמונה הבאה. תמונה שנייה, אוקיי. אולי היא קצת פחות מפורסמת, אולי אתם לא מכירים אותה או לא כולם מכירים אותה, למרות שבישראל היא מאוד מפורסמת, en Israël elle est très connue. J'ai plus son nom sur le bout des lèvres. C'est pas elle qui a fondé une Michlala? on ne dit pas encore. On dit pas encore. D'accord. Ok. Mais du coup, j'ai pas le nom. קוראים לה עדינה בר שלום. Donc elle s'appelle עדינה בר שלום. C'était la fille du Rav Ovadia Yosef, d'accord? Donc elle vient de la communauté ultra-orthodoxe. והיא מאוד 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 מפורסמת בישראל, כי היא עשתה דברים מאוד גדולים, parce qu'elle a fait des grandes choses. מה השאלה? איך עדינה בר שלום שינתה את העולם החרדי? יפה. בוא נתרגם את זה, viens on traduit. איך עדינה בר שלום שינתה? Comment elle a changé מעולה. comment עדינה בר שלום a changé את העולם החרדי? le monde orthodoxe? מעולה. אוקיי, מה האופציות שלנו? 1.
היא הקימה אוניברסיטאות לחרדים. יפה. Elle a fondé, elle a mis en place des universités pour les orthodoxes. מעולה. היא הקימה אוניברסיטאות לחרדים. היא הקימה יחידות מיוחדות לחרדים בצבא. Ok, beaucoup de nouveaux mots là. היא הקימה יחידות מיוחדות לחרדים בצבא. Elle aurait fondé des unités spéciales ou spécialement faites pour les חרדים, à l'armée. מעולה. ואופציה שלישית. היא הקימה שכונות חרדיות בכל הערים של ישראל. Donc elle a fondé des quartiers orthodoxes dans plusieurs villes d'Israël. מצוין. Alors, מה אתה חושב? Bon, alors, pour être honnête, puisque j'avais remis le visage, donc ce serait la réponse 1. שהיא הקימה אוניברסיטאות. אוקיי. זה ג'ניאל. אז אני אספר לך סיפור קטן, אוקיי? אם אתה לא מבין, אתה אומר לי, שרה, סטופ, אוקיי? עדינה בר שלום מספרת, donc je vais traduire quand même לאט. עדינה בר שלום, elle raconte שיום אחד היא הייתה בתל אביב, אוקיי? ככה מטיילת בתל אביב, והיא רואה שיש הפגנה ענקית. Elle voit qu'il y a une grande manifestation, הפגנה של חילונים, une manifestation des laïcs, d'Israéliens plutôt laïcs, des non-religieux, voilà. הפגנה ענקית של חילונים, והיא שומעת שהם אומרים דברים רעים על החרדים. Et elle entend qu'ils disent des choses pas très sympas sur les חרדים. שהחרדים לא עובדים, שהחרדים לא הולכים לצבא, שהם לא עושים שום דבר, qui font rien, qui vont pas à l'armée, qui travaillent pas. ושאנחנו, החילונים, של ההפגנה, et que les חילונים, ils doivent payer pour ça. זה כל כך עצבן אותה, ça l'a tellement énervée, mais pas parce qu'elle aime pas les חילונים, parce qu'elle s'est dit, העם שלי צריך להיות מאוחד, mon peuple, il doit être uni. Et je veux pas voir tant de שנאה, de haine dans mon peuple. היא אמרה, אני חייבת למצוא פתרון טוב, je suis obligée de trouver une solution, une bonne solution. והיא אמרה שהיא רוצה להקים אוניברסיטאות לחרדים, elle veut fonder des universités pour les חרדים, pour qu'ils puissent étudier dans les conditions et selon le mode de vie qui leur convient, et après pouvoir travailler et pouvoir להתפרנס, gagner de l'argent, אוקיי? עדינה בר שלום, אנחנו מאוד אוהבים אותה, אוקיי? עוברים לתמונה השלישית. Elle, c'est Alice Miller. מעולה, אליס מילר. אוקיי, בוא נראה מה אנחנו נלמד עליה עכשיו. venez, on voit ce qu'on va apprendre sur elle. Alors, מה השאלה? למה אליס מילר מפורסמת? Super, donc pourquoi אליס מילר? Elle est connue. יפה. אז מה האופציות שלנו, דוד? היא רצתה להיות הטייסת הראשונה בצה"ל. Elle voulait être la première pilote de צה"ל. מעולה. pilote d'avion. ou deuxième? היא רצתה לבטל את השירות של הנשים בצה"ל. Alors, ça veut dire quoi, ça? Elle voulait faire annuler le service des femmes militaire pour les femmes. יפה. Donc, on a deux extrêmes. Ou bien, elle voulait justement montrer que les femmes, elles peuvent להגיע לכל תפקיד בצבא, arriver à n'importe quel תפקיד à l'armée, ou au contraire, היא רצתה לבטל את השירות הצבאי, le service militaire pour les femmes. מה אתה חושב? היה לי רמז, il y avait une allusion avec la photo où elle est en tenue de tsahal, avec des madim. Et donc, je dirais la 1. La 1? זה ממש נכון, כל הכבוד דוד, היא רצתה להיות טייסת, והיא עשתה מלחמה כדי להיות טייסת, אוקיי? Parce qu'à cette époque, les femmes ne pouvaient pas être pilotes dans l'armée. בסוף, elle n'a pas été taillessette, alors qu'elle avait reçu le Ishour, l'autorisation, parce que je crois qu'elle a eu un problème de santé, ou son profil ne correspondait pas, mais elle a ouvert la voie à beaucoup de femmes derrière elle, אוקיי? אז אישה מאוד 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 חשובה. אוקיי, עוברים לתמונה הרביעית, עוד אישה מאוד מפורסמת שאנחנו מאוד אוהבים. נעמי שמר. נעמי שמר. זמרת. אוקיי, מה היא זמרת? מה עוד? זמרת מלחינה, elle est compositrice. היא משוררת, elle est aussi poète, elle écrit. יפה, elle יפה. écrit, c'est magnifique, ses textes sont magnifiques, ses textes sont connus, sont repris. Une des plus grandes qu'Israël ait connue. Elle a fait la culture israélienne, elle a fait la culture israélienne, c'est elle en grande partie. יפה. culture musicale. אז בואו נראה, לפי מה שאני מבינה, selon ce que je comprends, אתה מאוד אוהב אותה ומכיר אותה טוב, donc זאת תהיה שאלה מאוד פשוטה, ça va être une question simple pour toi, mais on va quand même la faire. Alors, est-ce que tu peux lire la question? נעמי שמר כתבה שיר מפורסם ומרגש, איזה? Ok. Alors, Naomi Shemer, elle a écrit une chanson très connue et très émouvante, מרגש. איזה שיר? באיזה שיר מדובר? Alors, première option,
Hatikva, מעולה. Et deuxième option. Yerushalayim shel Zahav. יפה. אז מה אתה אומר? מה התשובה שלך? Bon, la Tigwa, c'est beaucoup plus antérieur à Naomi Shemer, donc je dirais Yerushalayim shel Zahav. יפה מאוד. אתה חכם מדי, דוד. Ah, אתה מכיר את כל התשובות. אוקיי, donc aujourd'hui, מה למדנו? למדנו שגולדה מאיר, היו לה שני כינויים. Elle avait deux surnoms, כינוי surnom. Tu te souviens? Gever, הגבר הכי טוב בממשלה וסבתא של מדינת ישראל. והסבתא של מדינת ישראל. On a appris que עדינה בר שלום, מה היא עשתה? איזה שינוי גדול היא עשתה בישראל? עדינה בר שלום הקימה אוניברסיטאות לחרדים. מעולה, מצוין. מה למדנו על אליס מילר? מה היה החלום שלה? quel était son rêve? אליס מילר נאבקה, היא רצתה להיות טייסת בצה"ל. מצוין, מצוין. הטייסת הראשונה. יפה. ומה למדנו על נעמי שמר? מה השיר הכי מפורסם שהיא כתבה? ירושלים של זהב. אוקיי, אז למדנו דברים מאוד מאוד חשובים על נשים מאוד מאוד חשובות ומשפיעות. דוד, כל הכבוד. האם יש שתי מילים שלמדת היום? שתי מילים חדשות שלמדת היום. כן, כינוי. כינוי, un surnom, יפה מאוד. Voilà. Et bah, j'ai pas pris un mot, mais une personne. qui était Adina Bar Shalom. יפה, Adina Bar Shalom. כל הכבוד גם לכם בבית. Bravo à vous aussi chez vous si vous avez joué avec nous. On se retrouve la semaine prochaine. Merci David. Merci Sarah.